שלום, שמי טניה ואני סמנכ"ל השיווק של מפתח לרשת. במהלך 5 השנים האחרונות, צוות העובדים, הכולל מעצבים גרפיים וקופירייטרים, בנו וניהלו מאות אתרי אינטרנט. אתר האינטרנט שנקים עבור העסק שלך יהיה מקצועי ואפקטיבי. האתר יהיה ידידותי למנועי החיפוש ויכלול מערכת לניהול תוכן פשוטה לתפעול. הגולשים יוכלו להתמצא באתר בקלות ובמהירות. שירות בניית האתר שאנו מציעים יותאם לצורכי העסק שלך. כל שעליך לעשות הוא לפנות אלינו ואנו נעשה את כל השאר עבורך. לאחר קבלת פנייתך, נציג אישי ייצור איתך קשר בכדי לאפיין את צורכי העסק שלך. הצוות המקצועי שלנו ייצור את האתר שלך, ובאמצעות מערכת לניהול תוכן יהיה באפשרותך לבצע שינויים באופן עצמאי, בתכנים, בתמונות ובקישורים. שווי הקמת אתר מסוג זה הינו אלפי שקלים, אך אנו מציעים אותו בעלות החזקה חודשית בלבד. העלות הינה אטרקטיבית במיוחד מכיוון שאנו משוכנעים שתהיה מרוצה מרמת המקצועיות והשירות שלנו, ובעקבות כך תפנה אלינו לשירותים נוספים. נשמח לקבל את פנייתך.